זהו ערב מרגש. ערב של דמעות, ערב של שמחה. כי מחר ישובו בנים לגבולם. זה אירוע היסטורי שמועל עצב על שחרור מרצחים בשמחה על השבת חטופים. זה אירוע היסטורי שהיו כאלה שלא האמינו שיקרה. אבל הלוחמים שלנו האמינו. רבים בעם האמינו. ואני האמנתי. אבל באותה מידה, אני חייב להגיד לכם, המערכה לא תמה. יש עדיין אתגרים ביטחוניים גדולים מאוד לפנינו. חלק מאויבינו מנסים להשתקם כדי לתקוף אותנו שוב. וכמו שאומרים אצלנו, אנחנו על זה. מחר זו תחילתה של דרך חדשה. דרך של בנייה, דרך של ריפוי, ואני מקווה, דרך של איחוד לבבות. יחד נמשיך לחזק את המדינה שלנו. יחד נמשיך לנצח. ובעזרת השם, יחד נבטיח את נצח ישראל. If you like our content, don't forget to comment, share, and subscribe.